בלב אזור התעשייה בבאר שבע אפשר למצוא מקום קטן שמעניק רגע אחד של שקט, בית קפה שמאפשר לכם גם להירגע מהלחץ שבחוץ, ובדיוק באותו הזמן, מטרים ספורים משם, ישטפו לכם גם את המכונית. כתבתה של מעיין ארנון רבי. לברני סטפנסון ושותפתו עידית הייתה הברקה תרתי משמע. הם החליטו להפוך את החוויה המפוקפקת של שטיפת המכונית לבילוי של ממש. אני רואה אנשים עומדים בחום, מזהירים וכל מיני דברים כאלו. אז אמרתי בואו נעשה איזה מקום פה עם מיזוג, עם קצת להוציא אותם מהמסלול הרגיל. שאפשר לשכוח מהבעיות, לשתות קפה, לקרוא עיתון, לשחק שח. ההברקה של ברני הייתה לפתוח בית קפה בתוך מכון לשטיפת מכוניות. מבריק, לא? יש אנשים בלי שום קשר לשטיפה, באים פה לשתות. יש גם, אני מאמין, אנשים ששוטפים פה בגלל שאפשר לשבת. מה מיוחד במקום הזה? גם מפנק את עצמי, שותה קפה, וגם מפנק את האוטו. אם את באה לקניון, את מחכה שעה וחצי עד שאת נכנסת לשטיפה, ולחפש מקום חנייה שם עד שאת מוצאת. פה בלי בעיות את באה למקום הזה, ברבע שעה רכב שטוף, ואם זה פנימי זה עוד רבע שעה, עד שיש לך זמן לשתות כוס קפה. הכניסה מאזור התעשייה המפויח לא מבטיחה הרבה. בתוך המנהרה, כשרק רעש המברשות ומפלי המים נשמעים, אפשר להתחיל לדמיין בית קפה קטן בסגנון אירופאי טיפוסי. אם אתה יכול לשתות קפה כמו זה, כאילו כמו בכל מקום, אין לך מה לבוא לפה, כי באמת אנחנו, אתה רואה בחוץ, זה כמו עזה. אצל ברני שותים קפה ערביקה שגדל בקו המשווה ונקטף ביד, ויש גם קפה מקוסטה ריקה, מגואטמלה ומקניה. אם תרצו, תוכלו לצאת עם מנה של תערובת קפה המורכבת לפי טעמכם האישי. בית קלייה זה רוסטרי, אני קוראים לזה מייקרו רוסטרי, בקטן, מיקרו. אז אני לא עושה פה טונות ליום, מנות של 5 טונות וקו ייצור וזה. אני עושה מה שאני צריך פה. אז אני עושה מנות, מישהו בא, אפילו את רוצה משהו טרי. בתוך 20 דקות אני יכול לתת לה חצי קילו. חמישה ימים בשבוע אני בא לכאן. מה, יש לך זמן לשבת כל היום לשתות קפה? יש רכב הסעות. אין לי מה לעשות עד כדי כך. לבוא לכאן, לשבת ולשתות קפה, ולשטוף את האוטו. שניר שלום, הפועל באר שבע, הפעם מנצחת